אנחנו בפרשת פנחס, פירוץ, ובתחילה נמצא כשעוד המספר לפני השם הזבור, עלי זה דובה שחוס עלי, ואיקר שיוסם אלו וליבר על שיפלס השכינה. והקדומה הייתה, שלושה דברים, השברתי אסכם ונועס ישראל, דמצא ודוידי מה תגיד אלי, ככוי לסהב אוני, והאמרדיס בעיר הרז בחריסה, וזוי מריח וסיבה הבייס, ואמר, ואני כאן, רק לכאן, קבור את כל אלו לשם שני, וההסבר של הפירוץ הוא, שאדם, כל אחד יש לו אחריות פה בעולם הזה. מה זה אחריות? שפעם אמרתי שהוא קיבל רישיון לנהוג, אז אמרו לו עכשיו יש לך רישיון להרוג. כמה שתזהה לא תהרוג. בעצם נתנו לנו פה עוצמה אדירה שחלק ריקיים ממעל. חלק ריקיים ממעל ממש. השף הטל אומר חלק זה נקרא חלק כחלק. אתה מוריד חלק למשל עוגה, והחלק שנתת לך זה עוגה, וחלק שנשאר אצלי זה גם עוגה. לפי יש את העוגה הגדולה, ולכן יש עוגה קטנה. מבחינת המהות שלה, זה העצמות של הדבר, זה אותו עוגה. אותו דבר קרבי יוחו שנתן לנו כבר לסור את החלק הלקיים ממעל, זאת אומרת נתן לך חלק של עצמי שיסבור. חושבוך הוא הכלל שכולם ביחד. וכל אחד מאיתנו יש את הפרט שלו. הפרט שלו הוא כזה עוצמתי, שיש לו, יכול להגיד לכל הכוחות, יכול לשלוט על כל העולם. יכול להגיד כזה שמחה לשמח אחרים. יכול להביא שיש שלום בין האנשים. אם, וכדי שהאדם יעמוד במשימה שלו, חושבוך הוא גם עוזר לו. איך עוזר לו? עוזר לו בזה שידע שהכל זה מהקדוש ברוך הוא. הדרך היחידי שאדם יסכים שהכל זה הקדוש ברוך הוא, רק על ידי השפל שלו. אז כל פעם שמתעורר איזה שפל, איזה כאב, איזה צער, אדם מתחיל להתפלל. הוא יכול להתפלל, תקח לי את הצער, אז רק טיפלת בסימפטום, לא טיפלת ב... בעיה, הבעיה שחסר לך זה לא בעיה, זה בא למנף אותך כדי שתהיה לך תזכורת כל פעם. אם התזכורת צריך להיות דפיקות או שיכול להיות חולדוי נידוי פיקל, זה תלוי בך. או חורת מכל דפיקה זה כל דוידי, זה השברת עשכם לא יש סגרן, תמציא את דוידי. כל פעם שאתם מוצאים את דוידי, מה תגיד לנו? אל תתחיל להתעסק עם מה שחסר לך. תגיד על מה שתיכול לסהב אני, תגיד שהשכין רוצה לחזור בחזר לקיד שלי. להיות שאני שכחתי, הוא אומר לי, אתה תדעי תזכורת. זה מה שאומר פה, הבירור עצמם זה כשעוד המספר לפני השם. כשאדם מתפלל לפני הקדוש ברוך הוא, על איזה דור שחוס אלוהי. נכון שהחיסרון, זה מה שבעצם ממליץ אותך להתפלל. אבל החיסרון זה לא יותר מסימפטום, כמו שכאב, כשאדם בא לבית חולים כואב לו, יש בעיה של דלקת. והבעיה הוא בעיקר, הוא עיקר שיהיו סימאי לב ליברי על שיפלס השכינה, אבל שלא יתייחסו אליו. זה רוצה שאנחנו נתייחס אליו. תקחו את הקדוש ברוך הוא מתפילוסים של צדיקה. שיפלס השכינה, שהיה צריך כמה שזה כואב לך, הוא שהרמז נשתלת פנימי ויעלק כמה שכואב בקדוש ברוך הוא מזה שאתה לא רואה אותו. אז הוא אומר לך, ברגע שאתה מהירו שלי יש בשניים ובכל אולמס, היה צריך להיות מצב של קדוש ברוך הוא. וכה לעיר בכל אולמס, אחד ואחד, אבל בינתיים הוא עושה מצווח, אז וכי יש עצמת כל אולמס, כך זכיר, סבירים חז ושולם להפוך, הוא שכח. או הלך נגד, איזו גרם כביוך נמצא על השכנה שמחייה כל דבר להגיע למקומות יותר נמוכים. זה התפקיד שלנו, זה האחריות שלנו שכל הזמן למנף, כל הזמן להחזיר, כל הזמן בכל דרכנו
דו אהלי, אז בבוקר שאדם מוקב משתי אחד, חייב מגוף, מוקב מנפש. כל התפקיד שלו זה להעלות את הגוף לנפש, ולא את הנפש לגוף. כשמוריד את הנפש לגוף, זאת אומרת, לקח את הנפש של השכינה, מחיה אותו, מכניס אותו לגוף, במקום להעלות את זה, הוא זוריד את זה עוד יותר. מילא עבוד שלנו, זה כל פעם להעלות את הנפש לגוף, לא חס ושום הפוך. סליחה, להעלות את הגוף לנפש, לא חס ושום הפוך. מילא זה, אם תמציא הזדודדים, אם פתאום אתה רואה שחסר לך משהו, אז מה תגיד? אלוהי ככוי לסהבו לי. תראה, נגיד לבואים שלנו, שהסיבה של החיסרון שלי, זה סיבה שאני שכחתי אותך, ומילא בגלל זה זה חיסרון. זה השם שמעתי שמחו, יראיסי, אני מבין שזה אתה, מילא אז הפכתי את המציאות של החיסרון לסיבה, אז אין שום סיבה למה שהחיסרון יהיה, כי אני שמעתי שיש מסוי וססי בסילס עד יסר ברוכי, ומילא עצמו הדברים הם מסתדלים. שמורו לי, יש לימה בכל אוילמס, שיהיה הורם הישראלי, מוישה, בקר, מיקר, כל, כל הנבורים, בכל הנועצים, בכל הנעצים. כשלוים המלך הוא לבשו להם, מוישה, ויינו ושום, שהם הצליחו להביא את כלל יסור כזה, מצב, בכל בייסי ממני, או שאמרתי איך כמו, וכוי כמנה, כל הזמן, הכניס כל דבר שנוכל להכיר שם את הרבונים שלו, לחיות עם הרבה כלום, כמו כזה בעצם היה כל התכלס של הבריאה. כל התכלס של הבריאה, תחילס הבריאה, מה היה התכלס של הבריאה? שהוא אמר, אדגי בדגס היום. אדם צריך לשלוט בדגס היום. איך הוא שולט בדגס היום? כי דגס היום, כל העולם בור אל לשמשני. כל מה שיש בעולם, זה בא בשביל לשאת את כלל יסור, שיוכלו לעבוד ולהכיר את הרבונים שלו. וזה אמרנו יום בוקר, שזה נתנו לנו את העץ הסור, שזה נתנו לנו את התורה, שזה נתנו לנו את השם, וזה כל אמצעים שדרכם נוכל להגיע ולחיות עם הרבונים שלו. וזה מילא, ברגע שאתה חי, ושמעים את כל הבריאה, צריכה להביא לך כל מה שחסר, תנאי היסנה קודש ברוכי. כתוב, עשו את דבורים שהקודש ברוכי עשה אותם בערב שבס. מי שחי את הבחינה של שבס, אז הוא חי את הדברים האלה מעל הטבע. הכל הקודש ברוכי נתן בשביל שאנחנו נוכל לפרסם אותו. כמו שחייל הולך למלחמה, אז לא שוכים אותו לבד, תמיד דואגים לו, יש לו כל מה שחסר. תודה רבה, הקודש ברוכי נתן. ברגע שחסר לך משהו, יכול לקחת סתם על צעוניש ולספק איזה, אני לא יודע, אני צריך מהר, תביא לי, תעשה לי. או שאני קולט, זה החיסרון, זה אני עשית את החיסרון. כבר שנתנו לי, ואי אפשר לסמוך עליי, אני בינתיים לוקח את זה. וחזו שום, זה קצר לשכנך, במקום שאני אגרום פחות, אז לפחות, אם... עם הלפחי דברים שלא יקלקן. אז מילא, הרגע שאני מחזיר הכל בחזרה למישהו, ואוי ואוי לא, אז מילא אני מקבל את הכל בחזרה. מה שאין, כן, כשיחוס, אתה יש אדם חסר משהו, שדע לך למה חסר, לא בגלל שהבריאה לא יכול לתת לך, לא בגלל שקדוש ברוך הוא עכשיו במינוס, הפוך, ודבוך יוצא ונתן, ואתה בזבזת את זה, מה פה שבזבזת? מילא נשמע שהשכינה היית צריכה בהכרח לסלאביש בחיסון למענו. אתה גרמת שזה הולך למקומות לא מצויים. במקום שתקלקל יותר, לפחות אני אשמע על זה שאתה לא תבזבז את זה. וזה מילא, וכדי שיספיים, מילא אתה תתפוס את עצמך. יסלייף, ליבה לשם, זאת אומרת, תתעורר, שהקדוש ברוך הוא יוצא, מחכה לך. זאת אומרת, אדם יכול להתפלל, והקדוש ברוך הוא תביא לי, תעשה לי, חסר לי, זה גם תפילה, אבל אני מרוצה תפילה, שהיא התפילה זה לשון של דביקות, תפילה זה לשון שיות אחד מהברואים שלו, כל התפילה מבנויה על דביקות בקדוש ברוך הוא, אדם לא יכול להתפלל. יותר משלוש שעות, אם יש לו רשימה של סופרמרקט לבקש מהקדוש ברוך הוא,
אין לו בעיה לעמוד מהבוקר עד הערב, לגבי שתביא לי זה, תביא לי זה, תביא לי כס, תביא לי כבוד, תביא לי יוד, וכרב את כל השמות שנותנים לו, ולא לגמור אף פעם להתפלל, זה לא בעיה. הבעיה להתפלל יותר משלוש שעות זה הנקודה של דבקות, שהאדם מתמקד שכל מה שיש לו זה לא שלו, הכל מה שיש לו זה של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נותן את הכל, ולחיות עם השכל שלו, ולא את החיסרון שלו, לא שלו החיסרון. זה מה, הופך את המוח שהוא לא יכול, כי זה ביטל לעמוד יותר משלוש שעות. זה מילא כשאדם לכן יחזה נקודוציס, מעמיתיס נקודס הלב. מילא אדם צריך לראות ולייחב בתפילוסיה מילך ישראל, אפילו שתבקש הקדוש ברוך הוא ייתן לך את זה, אבל לא הגענו למטרה, אם כבר אז כבר, אם אתה כבר מתפלל, אז תתפלל בצורה כזאת, כאילו חסור מהשכינה, שהנה נשפס מהשם יזבור בשלימוס. למה חסר לך משהו? לא בגלל שרוצים להחסיר לך, הפוך, רוצים להביא לך, אבל כדי שאתה תקבל את זה ולא... ותחזיר זה הקדוש ברוך הוא. כשאתה נתן את זה בכל דרכי חדוי, אז החיסון בא סך הכל להעיר אותך. למעלה על חיסון השכינה, שאין נשפס מהשם יזבור בשלימוס. למה? איך אני יודע שהשכינה לא נמצא כרגע בשלימוס? זה בגלל החיסון. ברגע שהקדוש ברוך הוא חייב לתת לך חיסון. אז למה נותן לך חיסון? לא בגלל שרוצה להעניש אותך. לא רוצה לך לקחת לך, הפוך רוצה למנף אותך, רוצה להביא לך שלא תשכח לעולם, זה נקרא שדור למלך אמר, חטוס ינג דסומד, נחוי ונג דסומד, משוויס ישן ונג דסומד. זאת אומרת, בכוח המחוי שהיה לי חיסרון, בכוח החטוס שהיה לי חיסרון, אז מזה שוויס ישן ונג דסומד. וזה אני יודע שהקדוש ברוך הוא נמצא אותי, אז מספיק שאני חי שבכוח אני יכול להגיע לחיסרון, אז אני לא צריך להגיע בפועל בחיסרון. אם אני אגיע בפועל בחיסרון, זה בגלל שלא חייתי את השוויץ, השם לנגד סומת. אבל אדם שחי עם החוי מנגד סומת, חטוס מנגד סומת, שבכוח אני יכולתי להיות בחיסרון, זה לא צריך להגיע שחסר לו בפועל, כי אז הוא חי את מה שיש לו, זה שוויץ השם לנגד סומת. זאת אומרת, ככה זה מסתובב כל הזמן, ואז ואני תפילו, והצד כזה הוא עומד בתפילה. בעצם כל צומת שאדם נמצא, הוא תמיד פגש חיסרון. הוא שמע, אני נופל ואתם נופלים. ההבדל הוא שאני תופס מיד את המהלך של הנפילה עוד במחשבה, לא צריך להגיע לדיבור, לא צריך להגיע למעשה, סך הכל במחשבה זה בא להעיר אותי את החטוס נגד, זאת אומרת, מחשבה שהולך לקרוב לי משהו, זה לא בשביל להכין לי, זה בשביל שוויס השם לנגד סומן. ברגע ששוויס השם לנגד סומן, זה נקרא המתקת דינים בשור שם. כל המקום, כשברוך הוא משתשב בעולם, זה מתחיל מקיסר, אחר כך נחוכנו, אחר כך בינו. ובינו שם מתחיל מלחמה, בינו מתחיל דינים. דינים, דמי דינים מסער. למה יש שם דינים? כי ברגע שאדם נכנס לבינו, הוא מתחיל לעשות חשבונות, כן, לא, אולי, ימין, שמאל, כדי שתים מעטי צריכה מלחום מהרנדה. וזה דאס מתחלק לשתיים, לחסוד ומגביאס. זאת אומרת, פתאום מתחיל מלחמה לעשות את זה, לחסוד לעשות את זה, לגביאס לעשות את זה באמצע, ואז, אז הקדוש ברוך הוא רוצה שלא תשכח, שאני זה שנותן את זה. זאת אומרת, ברגע שאדם חי עם זה, אז הוא יכול לקבל את הדאס, את החובס הדאס הזה. שלימוס הדס, את השלימוס הכבילו שקרה, זה שלימוס השיפנס. עדי שאתה חי את השיפנס שלך, שהקדוש ברוך הוא יוביל אותך למקום הזה, זה מילא, ייתן לך את החלטות, ייתן לך את הדרכים. אתה צריך כל הזמן לחיות, אם זה נקרא, אם ידיע שכל אומן מייסוד, עבר מהשכינה, השליך למריסו, רק מה האדם עלול לשכוח כל שנייה, כל רגע, הוא עלול לשכוח את זה. אז מילא, משבעתי עסכם. שהשכינה משבס לפוש איזה סבור, שכל איכות, אם ימצו, אז השם יזבורך, איפה אתה מוצא אותו? אתה מוצא אותו בצער, מה תגיד? אל תגיד מה שחסר לך, רק תגיד, מכל לסהר לסשכינה, אלו, תגיד, תכיר מיד, שזה לא שזה מציאות שחסר לך, זה לא יותר מסיבה,
מאיס המסוי והסיבס, אילה סיבס עד אין סוב, ברוכי שהקדוש ברוך רוצה להעיר אותך, שתחיה איתו. כניסקי לאל, שיסלביש בצער השכינה, כל כאב שיש לך, שהכאב שלך זה לא יותר מילק מהכאב שיש לך ביוק לשכינה, שאתה לא חשבת שהוא נותן את זה, לקחת את זה לעצמך. ומילא השכינה בערך שאתה לוקח את זה לעצמך, ואתה הפסקת את הקשר בין השכינה לקידשי בריחי. ואתה מי נעשה את הקשר הזה, ייחוד קידשי בריחי שכינתה, אנחנו עושים את הייחוד, את הייחוד קיים, אנחנו רוצים לעשות את הייחוד. הייחוד קיים, אנחנו מגלים את הייחוד. כל העבודה שלנו, הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. רק אנחנו צריכים שבהכירי וידי כיודש וסייב וכותך בערך של הקדוש. ואיך אמר הקבינה שאחד אמר שמע ישראל השם אלוקייני, השם אחד. זה הקבינה באחד הוא היה ככה איך מאוד ארוך, א', אחד יכולים יחד, חס, על שבע אוהל ומזרורץ, ד' ד' ריחס השמיים, פתאום להגיש דפיקה, אבל שכן הקבינה אומר לו, אל תשכח גם שהקדוש ברוך הוא עליך גם, לא רק על השמיים. זאת אומרת, האדם צריך לדעת שבעצם הוא עצמו שנמצא פה, זה הקדוש ברוך הוא. ומילא, אם חסר לך משהו, זה נכון שאתה ידעת שיש הקדוש ברוך הוא, אבל לא עשית את הייחוד, לא פרסמת שהקדוש ברוך הוא נמצא. אנחנו צריכים שאתה תעשה את הייחוד, מה זה הייחוד? וידעת היום שלא יסבך כי השם יהיה אלוקים, אלוקים זה הטבע, לדעת שהשם ואלוקים זה אחד, זה לא משהו נפרד. דוח תבעית ומילא, בזה אנחנו מבינים, ולכם עוד חסרונה. מילא, בזה מסתדר הזויה שהתחלנו, מה עדיז בעיר שידרגל ושכינה לז בחויסר. עוד פעם, אם יש חויסר, למה יש חויסר? בגלל שחסר לך את העיר, לא רוצה שהשכינה נמצא. שמענו ברוך מז'י ביז'י נשבע קורס, אז הוא אמר, אם אני לא, רק הוא לא סוער, אמר, אם אני לא אשמע את זה ונשבע הקורס, יצטרכו לשבור לי את עצמות. אומרים שהסן זרוף נפטר לו בן. והוא שהוא מסתובב בשמחה, שאלו אותו, מה זה? הסן זרוף אמר, כמו שאדם הולך ברחוב, מקבל זץ בגב. זה מאוד כואב, אבל אם מסתובב שיש איזה ידיד שרצה שישים לב עליו, אז הוא שמח שהידיד רוצה שיזכור ממנו. אותו דבר פה, אבל מתי שאדם מקבל חיסרון, יכול להיות לא יראה איזה כואב לי, או שיכול להסתובב ועוד שהוא פשוט לא שם לב לידיד, אז נתן לו על הגב שהזכיר שהוא נמצא. ומאמס פעם אמר שישב שיר אחרי הילד, הוא אמר שהגמור אומרת, בניין, נורים, סתיר, מסכת המגילה. צעירים, כשבונים משהו, אז בסוף תדע לך שזה לא יישאר עם זה שום דבר, זה יהיה סתיר. סתיר זה קיינם, תאי שזה קיינם, בונים משהו, אז בניין. אז תדע לך שהולכים לבנות פה משהו. זה מה, זאת אומרת, הצעירים בונים, אבל לא ממשיך איך אבא שלי עומד. זה צעיר, אפילו אסת טען, אז בספיר. אבל כשאתה רואה זקן הורס משהו, הוא לא הורס אותם, הוא הורס משהו, צריך ללמוד משהו יותר יפה פה. אותו דבר מה עם האמס, מה קל וחוין, מה לך עם הקדוש ברוך, מה לך עם הזקן הורס משהו. זה הכוונה לא הריסה, הכוונה זה הבנייה. אז כל שם הקדוש ברוך יורס, זה בעצם בנייה. כמו שאנחנו עם הקדוש ברוך נותן את זה, הקדוש ברוך נותן לך את הכוח, אז הקדוש ברוך יוצא ומניף לך מקום שלא יכולת להגיע בלי זה, מקום זה נראה כמו הרס. אבל גרעין, אתה מסתכל על זה שהגרעין הולך ומתעכב, אבל מאחורי הריקור, עיקרון, נמצא הבניין שלא יכול לבוא רק על ידי זה שהוא יש, הוא לא עושה את הבניין, הקדוש ברוך עושה את הבניין. זמן דיס בעיר, אם הוא חי כל הזמן את העיר של הדבקס והשכינה, לס בחויס, מה פוש לס בחויס ומוש, אם יש לו, יודע שזה לא שלו. אם חסר לו, זה בסך הוא בא למנף לו את העיר. כי שאודם, שחי עם הרבה שלו, אם הוא לא חושב על עצמו, אז אין החסות. חוס על הנפש מכל, זה אף פעם לא חסר לו. ואמר כי אמון השך, אם יש לו, אז בטח לא חסר לו. אבל אם אין לו, זה גם לא חסר לו.
כי זה עצם מה שאין לו, זה גם בא לעזור לו לשמוע שיש לו בו נשלנו. למה? שאין לשוב אליו נגד חיסון השכינה, וכאן לא יסכין עושה עוד. ומילא כזה אחד שחי את הבון שלנו, כל כולו מהבוקר, חלקם בבוקר, מועד אין לפניך, הוא משלב תמין לשמוסי בכם רב, ונסף אדוי נוי למה השם לו. תאם כל יציני וכל דבר עושה את הברכוס הטוי, ברכוס השחר, אחר כך את התפילה, אז כל כולו מוקף, דבר אחד, לפסם את הקודש ברוך, הוא כך מהבוקר עד הצהריים, הצהריים עד הערב, הערב עד הבוקר, זה יודע כל כולו, כזה אחד, כל אוילון, כאילו אין הנחשב לו לפנים. נגד הצער, מגודל הקינה וצער השכינה, זה שהשכינה חסה לו, זה כואב לו הרבה יותר מה שהכאב שלו. ואלא עד, בגלל שכל כך כואב לו, כולי כל כך חויסה ואני יכול לסבור, חייב לעשות משהו. אני לא אעשה פה משהו, מה הוא יעשה? טוב לו אלף אלפי רומם פנימה ביסוסוי, מאשר לבקש על עצמו, ומה לא לזה להף כעצמי למסור נפשי כדי ששמו יסבור. ואמר שהנחס ריח נפונה שהקדוש ברוך הוא, ומה זה הנחס ריח? שאנחנו ניתן מסירות נפש. המסירות נפש בתכלס אהב בתניגם. יש מושג של אהב בתניגם, אדם חושב כל שהוא לקח לעצמו ילד תנור, אבל מתו הנפש, הנפש הוא חלק אלקאי כמו שהתחלנו להגיד, חלק אלקאי זה נתינה, הקדוש ברוך הוא כל הזמן נותן. ואדם ברגע שהוא רק לוקח, אז אין לו, אולי יש לו תנור, אבל זה תנור שנפסק, זה תנוג שלא בנה אותו, זה תנוג שהורסת אותו רק לוקח. מתי זה תנוג? מהר בתניגים זה רק מתי שאדם נותן. מתי אדם נותן טוטל נתינה בלי לקחה, זה במסירות נפש. שלוקח את הזמן שלו, לוקח את הכסף שלו, לוקח את עצמו ומושא את זה בשביל השני, זה ההר בתניגים, כמו שכתוב שאי אפשר לתאר מה זה, אפשר לדעת, רק צריכים להאמין. שזה ההב הכי גדולה, זה התיקון הכי גדולה, זה מראים את הנפש של האדם. ויהיה סעודם בכוח, זה ברגע שאדם הגיע לכזה התובנות של שדיס השם הנגד סומן, חוי בנגד סומן, יש את הפיורס, מי שזוכר בפרשת קדוש, שמי יש בעצמוי, כשמי שאינו בהפקר סגומה, גיפו לנפשו, למוחסם, כמי ששמו יזבו, אוי למזה, מוי למדבו, באיזה אוי פנשי, בכל מוקם שי, לא מחפש שום דבר, רק לקדוש ברוך הוא, כי מה יש לו לעצמו, ובין כולו, ובין כולו ישם הגוף שלו שום דבר, וזה מילא רק מלוכה לבקש את עצמו, ומחפש הקדוש ברוך הוא יתגלה בעולם. בן אדם כזה, אז אינו, נחז, קל, בשור שהדין, הם שם כדי בן אדם, הדין זה נקם, טוקס, דין הם בשור, שכזה בן אדם, אין שם אצלו בחינה של דין, וכל רחמים, הוא למעלה, עכשיו הוא הולך חידוש, הוא מעלה בדין תויר. הוא הולך להסביר שפינחס היה קנו עם פוגנבוי, מה זה קנו עם פוגנבוי? כי הלוכה ואין מורים כאן, מה פירוש? יש הלוכה, זה כבר צמצום שבצמצום. יש מעל הלוכה שזה בפשוטה. זה נקרא הלוכה ואין מורים כאן. זאת אומרת, מה שמורים זה בחינה של דין, מה שלא מורים זה מעל הדין. מי יכול לעשות כזה דבר הלוכה ואין מורים כאן? רק אחת שמחיים מעל הטבע, אז הוא יכול לעשות דברים מעל הטבע. זאת אומרת, השכנוך מכניס לכל דבר בתוך מסלול מסוים, ככה זה הראו. אבל כזה פרמחה שהוא חי למעלה מדין, שהוא נכנס במעל הטבע, זאת אומרת, אי אפשר לך ונדעת אלי לחפי דין. תוי, ככוי לסהר ועשה שמס ברוכי. יש לו את הכוי לסהר ועשה קודש ברוכי, זאת אומרת, לא אכפת לו מעצמו שום דבר, אוי למעזו, אוי למעבה, הוא רוצה לדבר אחד, הוא רוצה שקודש ברוכי, זאת אומרת, הוא נכנס למקום של ההר בתניגם, אבל בגלל זה ריקה, אז שמה לסיים שרבו ששאלו אותו למה משה רבני לא היה שם? הוא אומר לא שמשה רבני לא יכול, אבל שרבני על הדרך אחרת, שרבני הבין שקנון פוגן בו, פוגן זה גם לשון של תפילה,
שהבני אחז, שזימי בן סולי לא היה בן אדם מופקר, היה נוסי. מה זימי בן סולי רצה? רצה להעלות את השכינה, כמו שאנחנו מדברים פה, את הניצס הקודש, שיש אצלה, היו מיליונים ששערה שם את הנפש ודוד המלך, הוא הולך עם כל מיני כוונות לעשות את זה, אבל זה לא, לא עושים את זה ככה. אז דוד המלך, שהבני רצה לתת לו את הכוח שיוכל לצאת משם, ושלא יבלע שם. זה היה הדרך של משה רבנו. משה רבנו היה הולך מהדרך הזה, היה מצליח, אז הכל כשיש את ה... כשאתם נמצאים מאחוריו, ברגע שפינחס קפץ החוצה ורוצה להרוג אותו, משה רבנו אמר, הלוך, אני מורים כאלה, אני לא אגיד לך להרביץ לבן שלך, אני לא אגיד לך להשתלב. אני תמיד אגיד לך, תמצא פשרה, תמצא איך לתאחד, אני לא אגיד לך דברים. של פעול, או ברגע שאתה קופץ החוצה, אתה הלוך, נכון, אתה הולך ונחכמו, נכון, אתה רוצה עכשיו וגמרנו, אבל אין מורים כאן, אם שואלים אותי, אומר דוד המלך, משה רבני אחז, שהוא יכול להחזיר אותו, וגם נשאר אותו פה איתנו. תודה מצלוחם, מצלחים את שמורים לפי מחר בבוקר ב-9, ב-10, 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 ב-10